שלום רב. על פי הפילוסוף היווני תאלס, המים הם הכל. הוא זיהה במציאות את יסוד היסודות כמשהו לח וגמיש, הן בהוויה והן בתוך החיות, הן בתוך האדם, כלומר כמים. פילוסופים אחרים ראו באוויר כיסוד היסודות, לעומתם דמוקריטוס ראה באטום כיסוד היסודות. ובכן, אנחנו נמצאים כעת לאחר פרשת האור בפרשת המים. כאשר נאמר לנו, ויאמר אלוהים, יהי רקיע בתוך המים. כדי להבין את הפרשה הזו, כדי להבין את מושגי היסוד בפרשה הזו, ומה רוצה האמונה התבונית המופתית, האוניברסלית, לומר לנו כאן, הרי שיש להידרש למושג היסוד באותה פרשה, והוא המים. הלכה למעשה, המים מופיעים בראשית ספר בראשית, בפסוק הפותח, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ולאחר מכן נאמר לנו שהארץ הייתה תוהו ובוהו, הייתה בלגן, והשמיים הם תהום חושך על פניה, ולאחר מכן נאמר לנו, ורוח אלוהים רחפת על פני המים. ובכן, אנחנו מתוודעים בראשית הדברים למושג שמיים, שעוצר בתוכו את מושג המים, שלאחר מכן, מבחינת היחס לרוח אלוהים, רוח אלוהים מרחפת על פניו, מרחפת על פני המים. אבל כאן נוצרת לנו חידה פנטסטית, שהפרשנים הקלאסיים נדרשו אליה ככה לא לעומקם של דברים, והיא ההבדל בין השמיים בראשית, ספר בראשית, לבין המונח שמיים, שבו אלוהים קורא לרקיע. ובכן, מה הם אותם שמיים? מה הם אותם מים שבתוכם נוצר הרקיע? הדתות המונותאיסטיות ראו ללא ספק בשמיים כאיזשהו מונח של רוחניות, כן. ואני אכנס לכך לעומקם של דברים בבשורת השמיים בהמשך פרשת המים. אבל אין שום ספק שהכתוב מבקש להראות לנו שישנה איזושהי הבדלה ראשונה ביצירת ההוויה על ידי מציאות אלוהים. וההבדלה הראשונה היא הבדלה בין ארץ לשמיים. כאשר לאחר התוהו ובוהו והתהום והחושך, כן, נוצרת הבדלה נוספת, והיא הבדלה של האור. זו הבדלה חיצונית לכאורה, שהיא גם הבדלה פנימית בתוכנו, כלומר האור שמגרש את החושך, שמסיר את השגיאה בדרך האמונה התבונית. וכעת אנחנו נמצאים באיזושהי הבדלה שנמצאת בתוך משהו, בתוך המים. כלומר, יצירת רקיע בתוך המים, הבדלה בין מים למים. וכאן נשאלת השאלה, מה הם אותם המים? והפרשנים הקדמונים ראו במים הראשוניים או בשמיים הראשוניים כאיזשהו חלל לכאורה, כן, וכדומה, שזה אגב גם מסתדר עם דמות פיזית, כפי שאמרתי בשיעורים הקודמים, כלומר שבתחילה היה חלל והיה חושך והחומר היה בבלגן, אטום היה בבלגן, ואז הופיע אור וכדומה. אבל אנחנו לא נמצאים בספר פיזיקה, הגם והאמונה התבונית כוללת בחובה גם את התבונה המדעית, גם את התבונה המוסרית וגם את התבונה האמונית. ובכן, בעברית המונח שמיים מורכב משין וממים. כאשר בכתב העברי הקדום לא הייתה מהם סופית, והרי לפנינו למעשה מעין שתי מילים לכאורה כמו שם ים, כאשר ים בעברית הוא גם מרחב, הוא לא רק איזשהו מקור מים מלוח, כן, איזשהו מרחב, איזשהו חלל, שהוא משהו בין החומרים וכדומה. ואילו הארץ, שגם לגביה אנחנו נראה מושג שני שקשור למים בהמשך, כלומר היבשה שאלוהים קורא לארץ, הרי אין ספק שמדובר באיזשהו מונח חומרי, כן? כלומר, ההוויה מחולקת על פי הפסוק הראשון של הבריאה לאיזושהי הוויה חומרית ולאיזושהי הוויה מופשטת. מהי אותה הוויה מופשטת? זו הוויה שהיא בין החומרים, כלומר מרחב. זה יכול להיות הוויה של זמן, כי יש איזושהי ראשית כבר. זו הוויה של כוחות וכדומה, כן? אבל אנחנו שואלים את עצמנו, למה הכוונה הוויה מופשטת מבחינה אמונית? ובכן, הוויכוח, האם ההוויה כוללת הוויה מופשטת, או שהיא כוללת הוויה חומרית, הוא ויכוח עתיק יומין, הוא ויכוח שהתנהל כבר למעשה בין אפלטון לבין אריסטו, כאשר אפלטון טען שיסוד היסודות היא המציאות המופשטת, היא האידאות, כן? ואילו המציאות החומרית היא איזשהו צל חיוור של אותה מציאות. לעומתו טען אריסטו שהמציאות היסודית היא המציאות הגשמית, היא המציאות החומרית,
ואילו המציאות המופשטת היא ניתוח אנליטי של אותה מציאות וכדומה. כן. כאשר אנחנו רואים בעת הפילוסופיה המודרנית, כאשר ברקלי טוען שאנחנו לא יודעים על שום מציאות חוץ מהמציאות שאנחנו חושבים עליה, כן? ולעומתו קאנט בוויכוח שלו מול דיוויד יום, טען לאיזושהי מעין מהפכה קופרניקאית בהתבוננות הפילוסופית במציאות, כן? כלומר שאנחנו למעשה קובעים את העובדות, אנחנו קובעים את החוקים על ידי כך שאנחנו קולטים משהו מהמציאות ומאבדים אותו על גבי המצע האפריורי שנמצא במוחנו, שהוא מורכב ביסודו מצורות של חלל וזמן, כלומר מצורות של אותה מציאות מופשטת, אותה הוויה מופשטת. והוויכוח הזה בין ההתייחסות האונתולוגית, כלומר של מציאות היש, לבין המציאות האפיסטמולוגית, כלומר מציאות ההכרה, הוא הוויכוח שלמעשה מוכרע באמונה התבונית כבר בפסוק הראשון. כלומר, הוויה מורכבת הן ממציאות מופשטת והן ממציאות גשמית, מציאות חומרית. ובכן, מדוע אנחנו מתוודעים למונח שמיים בפסוק הראשון, ולאחר מכן חושך על פני תהום, ומיד לאחר מכן רוח אלוהים על פני המים? מדוע? מפני שמבחינתנו אותה מציאות מופשטת היא שם מים, היא נמצאת שם, כן? ומבחינת רוח אלוהים היא המים, היא לא נמצאת שם, אלא רוח אלוהים נמצאת מעליה, לכן היא לא שם מבחינתו, אלא מציאות אלוהים כוללת כמובן את מציאות היש, והיא כוללת הן את המציאות המופשטת והן את המציאות החומרית, שמרכיבות את מציאות ההוויה. ובכן, המונח מים בשפות השמיות הקדומות הוא מונח די דומה. בשפה הכנענית השם הוא מו-מי, כן? בשפה האוגריתית המונח הוא מי. בשפה האכדית המונח הוא מו. ואילו בשפה הארמית המונח הוא מאיה, ובשפה העברית המונח הוא מים. ואני לא אכנס כרגע לרזולוציות העמוקות יותר, מבחינת ההתבוננות הן באותיות וכדומה, לכך אני אדרש, כפי שאמרתי גם בשיעורים הקודמים, במסגרות אחרות. ובכן, המים הם אולי המרכיב הכי חיוני שאנחנו מכירים בהוויית היש, מבחינה חומרית, כן? בחיים, כלומר, אנחנו שותים מים כדי לחיות, אנחנו מורכבים ברובנו ממים, כן? וכדומה. והמים מילאו וממלאים תפקיד מרכזי באמונות המונותאיסטיות הסובייקטיביות, כאשר ביהדות המים משמשים בעיקר לטהרה, כאשר נכנסים ליהדות, נכנסים למקווה בפני דיינים, לצורכי טהרת נשים, כן, נכנסים למקווה, לצורכי סעודה, נוטלים ידיים, יש מים ראשונים שהם רשות, יש מים אחרונים לאחר הסעודה שהם חובה, כלומר של ניקיון, יש הגעלת כלים באמצעות מים, יש טהרה לצורך טקסים דתיים, יש מי סוטה, כלומר מים שמכריעים האם מישהו אשם או לא אשם וכדומה, שזה מזכיר תרבויות אחרות, שבהן היו מטביעים אנשים במים, האם הם אשמים או האם הן מכשפות, כן, וכדומה. לכן המים ביהדות משמשים בעיקר לעניין של טהרה, לעניין של ניקיון, וזה לא יוצא דופן, זה גם כך באמונות המונותאיסטיות האחרות, כלומר למשל באמונה הנוצרית, הכניסה לאמונה הנוצרית נעשית באמצעות טבילה במים, שהיא הטהרה, שזה עניין שהחל מיוחנן המטביל, שלאחר מכן מטביל את ישו, שהוא האדון, כן, שבא אחריו, והמים משמשים מוטיב מרכזי גם בכניסה לנצרות, גם בסיפורי הנצרות, כאשר ישו הולך על המים, כאשר אוספים את הדגים, כן, את אנשי האמונה מתוך המים, כאשר הופכים את המים ליין וכדומה וכדומה, וכמובן באסלאם המים הם מוטיב מרכזי לצורכי טהרה, בין אם האמצעי הקטן, האמצעי הגדול, המים משמשים ההתארות באמצעות המים, בין אם בחלקים בגוף, בין אם בכל הגוף, כן, המים משמשים לטהרה כחובה בטקסים המרכזיים, כלומר בתפילה, בהקפות בקאבה או בנגיעה בקוראן. המים משמשים בשלוש הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות לטהרה בעיקר, לניקיון. אבל מהי אותה טהרה? מהו אותו ניקיון? מהי אותה השתייה החיונית לחיים מבחינת האמונה התבונית? ובכן, המים מבחינת האמונה התבונית הם ההוויה המופשטת, כן? הם ההוויה המופשטת שבראשית הדברים נמצאת שם, כן? שם מים, מבחינת רוח אלוהים זה
המים, ועכשיו אנחנו נמצאים עדיין בתהום מבחינת ההוויה המופשטת, אבל בתהום לאחר הפצעת האור אל מול החושך שהיה על פני התהום. ולאחר אותה הפצעה של אור, אנחנו נמצאים בהתבוננות התבונית, האמונית-תבונית, כאשר נאמר לנו, ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים, להבדיל בין מים למים. ובכן, להבדיל מהשמיים בראשית, ספר בראשית, כאשר אלוהים בורא את ההוויה, בורא את ההוויה המופשטת, בורא את ההוויה הגשמית החומרית, את השם מים או שם ים ואת הארץ, כן? עכשיו אנחנו נמצאים באיזשהו מופע אחר, כלומר לא במופע אונתולוגי של מציאות היש, אלא במופע אפיסטמולוגי של מציאות ההכרה. כלומר, עכשיו אנחנו מצויים באיזשהם מים, שלאחר מכן מה שמבדיל ביניהם, הרקיע, יקרא שם מים במציאות הכרתית, במציאות תבונית, בתוך ההוויה, להבדיל מהמציאות ההווייתית כשלעצמה, שהיא בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. עכשיו אנחנו נמצאים בהוויה מופשטת, שנקלטת ומעובדת על ידי ההכרה, על ידי האור של התבונה, על ידי ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים. וכאשר אנחנו מתבוננים אל מול האמונות המונותאיסטיות שלא נדרשו לעומקם של דברים מבחינת ניתוח הטקסט היסודי, ונדרשו יותר לטקסים ולמשמעויות גשמיות של המים, לאחר מכן של הרקיע או של השמיים, כן, שלא באמת הבינו ולא באמת פסעו בדרך האמת מבחינת ההתבוננות האמונית-תבונית בטקסט, אנחנו רואים שהפסוק הראשון של ספר בראשית הוא בראשית ברא. ואנחנו יודעים שהנביא הראשון, המבשר הראשון של האמונה המונותאיסטית היסודית על פי התורה, כלומר אברהם ולאחר מכן אברהם, בשמו נמצאים שני מונחים, גם מונח ברא וגם מונח באר. אלוהים ברא ואדם באר, אבל האדם לא רק באר, אדם גם בורא מבחינה פונקציונלית, ואני אתייחס בהמשך להבדל בין שני המונחים ביחס לאדם. אבל מוטיב הבאר של הוצאת המים מהבאר מופיע לאורך כל התורה בצמתים מרכזיים שבה. כלומר, בשם של הנביא היסודי, אברהם, ולאחר מכן במפגש בין השליח שלו, אליעזר, לבין רבקה, כן, על הבאר, ולאחר מכן במפגש שבין יעקב ורחל על הבאר, ולאחר מכן במפגש שבין משה לבין ציפורה על הבאר, שם הוא מגרש את העמלקי, כן? ולא פחות מכך, כאשר משה בורח למדבר, הוא יושב על הבאר, ולאחר מכן הוא מועיל לבאר את התורה. ובכן, המים שמוציאים מהבאר היא אותה מציאות מופשטת, הווייתית, היא אותה מציאות מופשטת, אמונית, תבונית, שמוציאים מן הבאר, שקולטים אותה מבחינה הכרתית, ולאחר מכן מוציאים משהו אחר. ולהבחנה בין מים למים, באמצעות הרקיע, כן, שמצוי בתוך המים, אני אדרש בשיעור הבא. תודה.